שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי לפברואר 2016. אז הירח בקשת, שזה בסך הכל ירח מאוד מאוד נעים, זה ירח שגם כיף לעשות בו דברים חדשים ולצאת החוצה וקצת להרחיב את האופקים, אבל הבוקר הוא במרובה לנפטון, זה זמן שבו אנחנו יותר חסרי ביטחון ויותר רגישים וצריכים לשים לב לזה בתוך החיים שלנו. ולאורך היום הוא הולך ונצמד לשבתאי, שזה המעבר החשוב של היום. וכשהירח נצמד לשבתאי, אנחנו קודם כל יכולים להיות קצת קשים מדי ושופטים מדי עם עצמנו ועם אחרים. אבל בסך הכל זה זמן שבו אנחנו באמת יותר מפוקסים, יותר אחראים, יותר מאורגנים. ושזאת הדרישה, ואם אנחנו לא פועלים ככה, והצמידות תהיה בסיב פחות או יותר בשש בערב, אז אנחנו מפספסים משהו. כי זה זמן שבו דווקא הפוקוס שלנו צריך להישמר. ובכלל, הימים האלה, כפי שדיברנו גם אתמול בתחזית למי ששמע, הם ימים שבהם אנחנו לומדים המון, המון המון על עצמנו, כל הזמן מבקשים לקחת אחריות ולהשתדרג, וזה יכול להיות קצת מעיק, ואנחנו רוצים קצת למרוד, אבל לא, להבין שיש לנו את הכוח עכשיו לעשות שינוי חיובי בתוך החיים שלנו. יש גם משהו של השמש היום, שזה זווית מאוד מאוד נעימה, יש משולש לאורנוס בלילה, שבאמת מרשה לעצמנו להיות מי שאנחנו, בלי לחשוב יותר מדי על מה השכנים יגידו. וזה יכול להיות כיף של זמן. אבל כל הזמן ללמוד מה הנקודות שהיו עיוורות עבורנו ועכשיו אנחנו רואים אותן וחייבים להתייחס אליהן מפני שאנחנו כבר רואים, כבר מבינים, כבר שמנו לב. עכשיו נותר לנו רק לעשות. אז תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר, להתראות.